בואו תשמעו סיפור מקומם נוסף. האם הקרן החדשה סרבה לפרסם בלוח הדרושים חיפוש חונכים לחולי סרטן הנמצאים בעיר אריאל? כתבתנו טל מאיר, את עם הפרטים. כן דנה, הכל מתחיל שעובדת של עמותת עזר מציון מחפשת חונכים לילדים חולי סרטן באזור אריאל. היא פונה לאחד האתרים הגדולים לפרסום הודעות דרושים, אתר שתיל מטעם הקרן החדשה לישראל, וזו התגובה שהיא מקבלת. בהתאם למדיניות הארגון, אין באפשרותי לפרסם הודעות הנוגעות למשרות הממוקמות מעבר לגבולות הקו הירוק. כלומר, לא משנה אם מדובר בחולי סרטן, לא משנה אם מדובר בערבים או ביהודים, העיקר זו האג'נדה הפוליטית, או כמו שמפורסם בקריטריונים של אתר שתיל, שימי לב, שתיל מתנגד לאפליה בתעסוקה על רקע אישי, מגדרי, אתני או לאומי, הכל חוץ ממשרות שנמצאות מעבר לקו הירוק. אנחנו פנינו לקרן החדשה וזו תגובתה. לוח שתיל כמדיניות אינו מפרסם הודעות של עמותות מעבר לקו הירוק, ללא כל קשר לתוכן ההודעה. ורק נגיד שבעקבות פניית ארגון בצלמו, נפתחה חקירה מטעם נציבות שוויון הזדמנויות בעבודה. כן, זה פשוט מקומם לשמוע את זה שמפלים אותם רק בגלל המקום שבו הם גרים. כן, אותם אנשים שכאילו הרי מקבלים כספים כדי לדבר על שוויון וכל האנשים שווים, בסוף מה ששווה זה האג'נדה. אם אתם עושים את האג'נדה שלי, אנחנו מוכנים ללכת לקראתכם. חולי סרטן, הם גרים באריאל, אז לא אכפת לנו מהם, לא אכפת לנו מי שיתפל. באמת, בושה וחרפה. ושוב, עוד דוגמה קטנה שמראה כמה קטנים האנשים האלה. כן, זה חופש ביטוי מצומצם, הייתי אומר. אני הייתי חושב שהם צריכים לשקול, לחשוב שוב פעם על האלטרנטיבות שהם מתייחסים אליהם ועל הדרך שבה הם בונים את הדבר הזה. לא שאני חושב שאין בעיה עם כל הסיפור של השטחים מעבר לקו הירוק ומהצד המערבי של הקו הירוק. אבל מה זה קשור לחולי? אז מדובר גם על יהודים וגם ערבים. אם תיתנו לי להשלים את המשפט, זה יהיה נחמד. אבל צריך לעשות את זה בצורה חכמה. כשמדובר במעשה חסד, כשמדובר בחולים, כשמדובר בילדים, וזה יעבוד לשני הכיוונים דרך אגב, כי יש הרי גם ערבים בצד השני שצריכים עזרה וטיפול. אני חושב שבמקרה הזה הם קצת הסתבכו, וזו חשיפה מצוינת של הערוץ, אבל צריך גם לחשוב על זה ואיך עושים את הדבר הזה. אני חושב שיש פה טעות רצינית. בהחלט, טל מאיר, תודה רבה לסיפור החשוב הזה.